בוקר טוב לכל הילדים, מה שלומכם? הגעתי היום לגן, והגן ריק, אין ילדים בגלל שאנחנו לא יכולים להגיע לגן, אבל אני מקווה שבקרוב אנחנו נתראה, ורציתי להגיד לכם, ילדים, שאני מאוד התגעגעתי אליכם, ואני מאוד אוהבת אתכם, ואני ממש מחכה לראותכם. אז אני אספר לכם סיפור, ונתראה בקרוב. שם הסיפור, סימן שאני גדול. מה זה סימן שאני גדול? איך ילד מרגיש פתאום שהוא גדול? כשאני כבר לא מתבייש לדבר עם אנשים שאני לא מכיר, אז אני גדול. וכשאני עושה באסלה במקום על הסיר, אז אני גדול. אתם רואים? כשאני בוחר לעצמי את הבגדים ואת הפיג'מה, סימן שאני גדול. כשאני ישן כל הלילה וקם בבוקר יבש, תראו, סימן שאני גדול. איזה כיף. כשאני כבר לא מתפתל וכשגוזזים לי את הציפורניים, כבר לא אכפת לי, לא כואב לי. אני יודע שצריך לגזוז את הציפורניים, אז אני גדול. כשאני כבר לא בוכה שמנקים לי את האוזניים עם הקיסם, זה נקרא שאני גדול. כשאני יודע לכוון את הגרב שתתלבש על הרגל בדיוק, זה סימן שאני גדול. וכשאני בכלל לא נבהל אם נכנס הביתה ג'וק, אני כבר לא נבהל. כששמים לי יוד על פצע, אני לא צורח, כי זה בשביל שזה יעבור לי. וכשצריך לתת לי זריקה או בדיקת דם, אני לא בורח. תראו איזה אמיץ אני. אני באה לאחות ועושה לי זריקה או בדיקה, וכבר לא כואב לי. וכשנופל לי משהו ומתפורר, אני בעצמי מנקה, כדי שיהיה נקי. כשאני עולה במדרגות בלי להחזיק במעקה, סימן שאני גדול. כשאני יותר מלטף את החתולה ופחות מושך לה בזנב, סימן שאני גדול, אני אוהב אותה. כשהצבע בזמן הציור כבר לא בורח לי מהקו, סימן שאני גדול. כשאני יושב ליד חלון ומביט ושמח, זה סימן שאני גדול. כשמשהו לא מצליח לי, אני שוב מנסה, סימן שאני גדול. כשאני כבר מתלבש בעצמי בלי לבקש תעזרו לי, סימן שאני גדול. כשאני לא צועק ליד כל חנות, תקני לי, תקני לי, סימן שאני גדול ואני מבין. כשאני מוכן לטעום משהו חדש שאף פעם לא טעמתי, סימן שאני גדול. כשאני מצליח אחרי השינה לזכור חלומות שחלמתי, אז אני גדול. כשלא כל נפילה או מכה נגמרת אצלי בבכי, לא נורא, כי אני מתגבר על הכל, זה סימן שאני גדול. שבמקום למדוד לי חום בטוסיק מודדים לי בבית השכי, סימן שאני גדול. תראו, ממש גדול הילד, לא צריך בטוסיק, בתחת בית השכי. כשאני פחות אומר לא רוצה ויותר שואל למה, סימן שאני גדול. שאני כבר לא יכול לספור ולדעת בדיוק כמה, סימן שאני גדול. כשאני כבר מצליח לפתוח את הדלת ולהדליק את האור, סימן שאני גדול. כשהאותיות שאני כבר יודע והמילים, סימן שאני גדול. כשבא אליי חבר ואנחנו משחקים ביחד ולא כל אחד לחוד, אתם רואים? חברים משחקים ביחד ומשתפים את המשחקים עם החברים, זה סימן שאני גדול. כשאני מתחיל לחבב את אבא
ולא רק את אמא. הסימן שאני גדול. כשאני כבר לא בולע משחת שיניים כשאני מצחצח, אני שוטף. סימן שאני גדול. כשאני כבר לא מחרב משחק כשמישהו אחר מנצח, סימן שאני גדול. כשאני מצייר איש והוא כבר לא דק כמו חוט, סימן שאני גדול. כשאני מקשט קורסה והיא הופכת לכיסא מלכות, תראו, סימן שאני גדול. כשבמקום אתמול אני אומר שלשום, ובמקום מחר, מחרתיים, סימן שאני גדול. כשאני מוכן לבקש סליחה מיד, במקום להישאר ברוגז שעתיים, סימן שאני גדול. לא טוב להיות ברוגז, אנחנו חברים. כשאני מתחיל לאהוב יותר חיבוקים ופחות נישוקים, הסימן שאני גדול. כשאני מוכן לחלק עם חבר, גם כשיש לי מעט ממתקים, סימן שאני גדול. כשאני מתחיל לאסוף צדפים, חרוזים ומדבקות, נוצצות, סימן שאני גדול. כשאני כבר פחות פוחד מהחושך ומכשפות, סימן שאני גדול, אני מתגבר על הכל. כשאני לא רץ מיד אל דודה לשאול, מה הבאת לי? סימן שאני גדול. כשאני לא רץ תכף להתלונן כשמישהו צובט לי, סימן שאני גדול, אנחנו מתבגרים. כשאני נשאר לפעמים לישון אצל חבר שאני מכיר, אז אני כבר בוגר. תראו, סימן שאני גדול. כשנעשה לי קשר בשרוך ואני מצליח להותיר, סימן שאני גדול, להתיר אותו. כשאני רוכב על אופניים בלי גלגלי עזר, סימן שאני גדול. בטח להרבה ילדים יש אופניים ואתם רוכבים עליהם ללא גלגלי עזר. כשאני מתחיל לאהוב את לכלוכית יותר משאת אליעזר והמשוך בגזר, סימן שאני גדול. כשאני מצליח לחדד עיפרון בלי שישבר לי החוד, סימן שאני גדול. כשיותר מלשחק בגן אני אוהב ללמוד בו, סימן שאני גדול. כן? אנחנו לומדים כל יום בגן דברים חדשים. כשאני מתחיל לאהוב את ל"ג בעומר יותר מאת פורים, סימן שאני גדול. אתם רואים, בל"ג בעומר אנחנו שמים בטטה, תפוחי אדמה בתוך המדורה, ומרשמלו, זה כיף. כשאני יכול לשמוע סיפורים בלי להסתכל בציורים, סימן שאני גדול. כשאני כבר לא כל כך מאמין בפיות, בגמדים ומעשים, ניסים, סימן שאני גדול. כשאני יודע שאבא ואמא אוהבים אותי, גם כשהם כועסים, אז סימן שאני גדול. אני מתבגר ומבין הכל. זה סימן שאני גדול. היום סיפרתי לכם שאתם גדלתם. אני בטח אראה אתכם ואני אראה שהילדים שלי גדלו והם חמודים, ואני מחכה לכם ואני אשמח לראות אתכם בקרוב. אז אני אוהבת אתכם. עדי.